מחפשים דרך חכמה, פשוטה ומסודרת להפיק אירועים? עוד אקסלים, טלפונים, רשימות, קבוצות וואטסאפ. מרגישים שאתם מנהלים את הבלגן במקום לנהל את ההפקה? כולנו מכירים את זה. אין באמת מקום אחד שמרכז את הכל. אז הגיע הזמן להכיר את אבו, המערכת החכמה להפקת אירועים. כלל הספקים שלך מרוכזים במקום אחד. אפשר לסנן לפי אזור, סגנון ותקציב, ולחבר אותם לאירוע בלחיצה. והכל עם מעקב תקציבי בלייב. פותחים אירוע? ג'מיני שלנו כבר בונה לכם תוכנית מותאמת אישית, בלי להחסיר כלום. צ'קליסט חכם שמתעדכן לפי הצרכים שלכם, עם אפשרות לשיתוף בזמן אמת בין כל המפיקים. אבו גם יודעת לשווק בול לקהל שמתאים לכם, כאלה שכבר רכשו, היו בהפקות דומות או גרים בסביבה. יותר חשיפה, יותר מחירות, יותר רווח. זה לא עוד מערכת, זו מהפכה. אבו, הסדר שההפקה שלך צריכה.